אז מה קורה חברים ברצפטון חדש של כל הצ'יטים שאני הורדתי. צ'יטים ראשוניים, בוא נעשה. צ'יטים ראשוניים, זה הצ'יטים. יש לכם פה שתי צ'יטים שאתם יכולים להוריד. אחד הצ'יטים הזה ואחד הצ'יטים הזה. הנה זה יראה לכם. רק אומר אם אתם רוצים וירוסים בטלפון תורידו את הפילומטר. אם אתם לא רוצים תורידו את הלאום. אתם לוחצים על זה. עוד המתפתחת. פרטים. וזה יוריד לכם. אני לא צריך את זה. עכשיו נלך. זה הצ'יטים שעושים וירוסים, אל תורידו אותם. זה בא לכם את הראש ואת השכל. זה לא צ'יטים. זה אפי מוד. אני גם מלמד אתכם איך להתקין את זה. קודם כל אתם כותבים אפי מוד באנגלית. אני מקליט. אפי מוד. What the f... יש פוש. עכשיו שהקלטתם, הנה אתם לוחצים על זה, על זה, להורדה, כבר יש לי את זה. אני לא צריך את זה. עכשיו אני אלמד אתכם איך להוריד נאוזבול. יש לי מדריך בערוץ אם אתם רוצים לראות אותו, אבל אני עושה גם מדריך עכשיו. אז השיר הזה, what the fuck man. פה חבר'ה. נאוזברול. נאוזברול. What the fuck man. תכתבו את זה וזה חרא. אל תכתבו את זה. טוב, נחזור לכם מתי שאני אכנס לנאוזבול. הנה נאוזבול. תכתבו את מה שאני כתבתי. כנסו לקישור השני. יש לכם את זה, אתם יורדים על הירוק. יורדים, עולים. והנה אני מתקין לכם מנהל פשוט, יש לי את זה כבר, אז אני... בקיצור הבנתם, נכון? אל תגידו לי שלא, כי אתם הבנתם. עכשיו זה עוד צ'יטים, אולי אני אלמד אתכם, בוא נראה. אבל זה סטמבל גייס. לא. לחזור לכם שנגיע לצ'יטים השניים. מלודי, הנה הצ'יטים שאתם צריכים. תכתבו את הפאקים, תכתבו את מה שיש למעלה, אתם מחפשים לזה. עוד המדבר. נחזור לכם את זה שהורדתי תבצע. אז חבר'ה, מצטער, אני עוד צ'יטים, אבל אני רוצה להראות לכם דברים חינם. דבר ראשון, תקליטו ביוטיוב,
נראה לי יש לי So שם you משהו. think that you know everything that there... נראה לי יש לי שם משהו, אני אראה לכם. אתם יורדים עד שאתם רואים סרטון שאומר שקולט הוא בן אדם אמיתי. וואטפליק מן וואטפליק מצים הנה זה. מי שלא יודע, סופרסל הציעו לאחרונה משחק חדש שנקרא סקוואד באסטרס, ובמשחק סקוואד באסטרס יש 11 דמות מברול סטארס שהוסיפו למשחק. חברים יקרים, את הדבר הבא אני בטוח שאתם לא ידעתם, אבל... נכנסתם, תיכנסו לזה. אתם צריכים ללחוץ על הנקודה פה למעלה של האיש. יתחבר לכם, פשוט לי זה כבר יתחבר למשתמש. ואתם תקבלו את זה. יש לכם פה הרבה דברים. 250 בלינג. יש לכם פה קווסטים. יחברות לברול סטארס במשך 15 ימים. אני לא יודע מה זה, אבל... יש הרבה דברים. משלימים בראו ללא מושלם. טוב. הדבר שני שאני רוצה להראות לכם זה אותו דבר, רק תיכנסו לסקוואד באסטרס, אתם תקבלו שם דברים חינמים לגמרי. תחברו פשוט, יש כבר אימייל. הבנתם? פשוט יש לי כבר אימייל. בזה וקיבלתי דמות אפיקית. אותו דבר, אתם יכולים לקנות פה דברים בהנחות וכולי. אני אראה לכם עוד משהו חינם. הגן של בן בן. תקליטו את הגן של בן גומה. אתם נכנסים לסרטון הזה. הינדוגו. חברים וחברות, יש לנו בעיה. היום אנחנו בעוד סרטון על המשחק בן בן, שאותו אתם מכירים, עשיתי עליו כבר זיליון סרטונים, זה משחק האימה שמשום... אתם יורדים. הפעם זה משחק שאם אתם רוצים תורידו. אתם יכולים להוריד את זה רק מהאפי מוד. כן, מה שהתקנתם מהאפי מוד. נכנסים לאפי מוד. ואתם כותבים הגן של בן בן. אתם תראו הרבה דברים, תתקנו את כולם. אני כבר לא כל כך צריך להסביר לכם, אתם יכולים להתקין פה GTA, הרבה דברים. גם אתם יכולים להתקין פה את הנאוזבול, מה שאמרתי. זה נאוזבול, זה לא ברול סטארס, נאוזבול. ודברים בחינם, במקום כסף אמיתי. אתם יכולים לראות פה סוני, אומייגאד, לא ידעתי. אתם יכולים להוריד את 5 לילות בבית של פרדי. הנה. בקיצור, יש הרבה דברים. מקווה שנהנתם מהסרטון של היום. רק לפני כל הסיום, רק רציתי להגיד שתירשמו כמנוי, שימו סאב ותרשמו התגובות סקין, כי אני עושה הגרלה. כל מה שצריכים להשתתף בהגרלה זה להירשם כמנוי, לשים סאב, להירשם כמנוי, לשים לייק ולעקוב אחריי ביוטיוב. ואם נגיע ל-1,000 לייקים, אני אכריז על הזוכה. טוב, אז בינתיים פותח כוכבים. נחתוך עליכם מתי שיצא אגדי.
מי שראיתם זה הצ'יטי ויצא לי אגדי השכחה, בואו נראה. או איזה חרא. יצא לי בכוכבים פה. אז רק רציתי להסביר על העדכון ההגרלה, ואולי אני אעשה גם מדריך לאיך לקבל 1,000,000 ג'יימס חינם, לגמרי בחינם, לגמרי. רק אומר, זה סרטון ששמתי על הרקע, אני לא פתח את הסטארט-טרופים, לקחתי את זה ממישהו ואין לו מזל. בבקשה. היה קוקצ'יול קטן. אני חייב להגיע אני רוצה להגיע ל1,000 לייקים בסרטון. עכשיו תעזרו לי להגיע. החלום שלי זה להגיע ל1,000 מנויים עד סוף, עד 2026. כן, עד 2026. מקווה שאתם יכולים. יש לי כוכבים אחרונים ונפסיק. כן, אמרתי שזה בן אדם על המסך, זה באמת בן אדם. עכשיו צריך חונק או לא חונק. לא יודע למה זה טוב חונק או לא חונק, ונגמר לו נראה לי הסטארט-טרופים. נראה לי נגמר לו. וואו, תהיה חלוק, אתה לא חונק מהר. טוב, תיבת בראולר. צעק 300. בוא נראה. תיבה. נוקבט. נוקבט, רבה. מה זה? אין מצל בתיבות. לא, נשבע לכם מה זה. מה קרה פה? לא, אני מקבל רק כזה. עכשיו ביצים אחרונים. אבל פליז חבר'ה, הולך לעלות סרטון בקרוב של ברול סטארס, ואשכרה אנחנו הולכים ללמד אתכם 2,000 ג'יימס ולעשות סרטונים מיוחדים. כי האמת הערוץ שלי אף אחד לא אוהב אותו, ביקורות גרועות, דברים גרועים, וזה לא נעים לי. אולי נמחוק את הערוץ. רק שחבר'ה רשמו כמנוי. ויאללה, ביי. רק נסיים את הביצים. יאללה ביי. ביי.